הסרטון הזה הוא בשבילך, אם גם את כמוני מרגישה עדיין את התסכול הזה ואת הביקורת העצמית על החלק הזה בך שעוד לא מצליח לחזור לשגרה. המעבר הזה בין 0 ל-100 קשה לו מדי. יש חלקים בתוכך שכבר כמעט שם, ועדיין יש חלקים בתוכך שמרגישים עומס, מרגישים תקיעות, מרגישים רגע, רק עכשיו היינו בתוך מצב של מלחמה, מתוך מצב של פחד מוות, ופתאום עכשיו, כאילו כלום, והגוף הזה שלך, וגם שלי עוד לא ממש מעכל את זה. אז אם את מרגישה תסכול, ואת מרגישה שמסביב כביכול כולן חוזרות לשגרה, ואת עדיין לא באמת, אני רוצה שתנשמי איתי ביחד נשימת חמלה. נשימת חמלה זה נשימה שמאוד מאוד עוזרת לי ולמטופלות שלי פה בקליניקה, לעשות בכל פעם שאנחנו מרגישות אשמות, תקועות, מבקרות את עצמנו יותר מדי, ואנחנו צריכות רגע להזכיר לגוף שלנו מי אנחנו ומה אנחנו, וכמה מותר לנו להרגיש כל רגש וכל תחושה, בכל מצב, לאו דווקא במצבים של מלחמה, הפסקת אש, אוקיי? אז בואו נעשה את זה רגע ביחד. נשימת חמלה. אנחנו פשוט נניח יד על הלב ויד על הבטן. נעצום עיניים. ניקח אוויר מהאף. נשחרר לאט לאט מהפה. ועוד פעם, אוויר מהאף. נשחרר לאט לאט מהפה. נעשה את זה פעם שלישית. אם כבר הגוף מרגיש יותר רגוע, אז את יכולה להמשיך פה איתי, ואם לא, אז תעשי רגע פוז, הפסקה על הסרטון ותמשיך לנשום. ואז תמשיך את הסרטון. אחרי שתנשמי יחד כמה נשימות שאת צריכה בשביל קצת להשקיט את הגוף, אני מזמינה אותך לדמיין את המילה חמלה. ח' מ' ל' ה'. את המילה חמלה שממש יורדת אלייך עם קרן אור, הישר מהרקיע השביעי, הישר ממקום משכנו של אלוקים, שנמצא תכלס בכל מקום, אבל אפשר להרגיש שיש איזה מקום כזה של אהבה ללא תנאי, שמשם אלוקים, הבורא, איך שתרצי לקרוא לו, שולח לך קרן אור יפהפייה, בצבע לבן או זהב או ורוד או תכלת, כל אחת והצבע שעולה לה. ובתוך קרן אור הזאת שנשלחת ישר אל הראש שלך, אל הכתר שמעל הראש, ואל המצח, ואל הגרון, אל הלב, אל החזה, אל הבטן, ועד כפות הרגליים. בתוך הקרן אור את מדמיינת את האותיות של המילה חמלה. כדאי לדמיין אותם ממש בכתב, בדפוס, זאת אומרת, או בכתב, מה שנוח לך.